שר הביטחון ליברמן הורה לבחון הריסת בתי מחבלים, גם אם הפיגוע לא הסתיים ברצח, אלא בפציעה קשה, זאת לאור הדרישות הרבות מצד פצועי הפיגועים ומשפחותיהם. עוד פרטים בכתבה של נועם אמיר. האם מערכת הביטחון תחל בקרוב להרוס בתי מחבלים שביצעו פיגועים ובהם הקורבן לא נרצח? שר הביטחון אביגדור ליברמן הנחה לבחון הריסת בתי מחבלים שביצעו פיגועים שהסתיימו בפציעה קשה ולא רק ברצח. לפני כחודשיים פנינו לשר הביטחון במכתב רשמי שבו דרשנו ממנו להורות על הריסת בית המחבל, שכן לא ייתכן שמחבל שהגיע לישראל על מנת לפגוע ולהרוג ישראלים ייבחן על פי מבחן התוצאה. בשבועות הקרובים יתקיימו דיוני מטה בנושא בהתייעצויות משפטיות בשיתוף היועץ המשפטי לממשלה. בסיומן יוחלט האם להכיל הריסת בתים גם במקרים בהם הקורבנות לא נרצחים. אין הבדל בין פיגוע שהסתיים ברצח לבין פיגוע שהסתיים בפציעה קשה, אומר היום שר הביטחון ליברמן. בשני המקרים בתי המחבלים חייבים להיהרס. במערכת הביטחון רואים באפקט הריסת הבתים כהרתעה לביצוע פיגועים. מחבל שיוצא לרצוח יודע שיש מחיר ליום שאחרי, ולא פעם מסרו מחבלים בחקירה כי מה שעצר אותם זה החשש מהריסת בית הוריהם ובני המשפחה, הם אלה שמנעו מהם לבצע את הפיגוע מחשש שביתם יהרס. פיגועים רבים הסתיימו בפציעות קשות, וליברמן רואה בהם כפיגועים מסוכנים שמייצרים אפקט השראה. אם המהלך יצלח, הוא צפוי להתקל בעתירות לבגץ, אולם אם יעבור חוות דעת משפטית, ליברמן מעריך שניתן יהיה להגן עליו. כן, שלום וערב טוב לכתבנו הצבאי נועם אמיר. אז איפה הדברים עומדים כרגע? במישור המשפטי, לגמרי במישור המשפטי, הצעה מבורכת מגיעה ממשפחות של נפצעים בפיגועי טרור, וצריך להגיד חלק מהפצועים הם פצועים קשה שלא מצליחים להשתקם, ועדיין בית המחבל שפצע אותם, כשהוא בא בכוונה לרצוח אותם, לא נהרס. הסיפור פה יושב ותלוי כרגע על הגדר המשפטית, כשהקלפים כולם יהיו מונחים בסופו של יום, אחרי היועץ המשפטי של משרד הביטחון, ואחרי שצהל ייתן את אמירתו בעניין, אני חושב שצהל תומכים בסיפור הזה, אצל היועץ המשפטי לממשלה, כי בסופו של דבר ההבנה היא שהדבר הזה יגיע לבגץ, ואם המדינה לא תדע להגן על ההחלטה של ליברמן, אז סביר מאוד להניח שזה לא יוצא לפועל. אבל צריך להגיד עוד דבר. הסיפור הזה גם יושב על המישור הפוליטי, ואי אפשר להתנתק מזה ששר הביטחון אביגדור ליברמן משחרר בתקופה האחרונה הרבה מאוד הצהרות, שחלקן לא עומדות במבחן המציאות. לא רק במבחן המציאות, גם מקנה אחד עם מה שצהל חושב עם עמדות צהל, וזה מתווסף לכך שהיום מתפרסם בארץ שליברמן שוקל להזריח את תפקיד המטפש, לתת את זה לשני מועמדים דרוזים. יש פה איזשהו סיבוב שהוא קצת מעניין, והוא קצת נוגד את מה שקורה בצהל, וצריך לראות באמת לאן פניו של אביגדור ליברמן. הוא גם, הוא רואה את העניינים הפוליטיים שזזים יפה, וגם הוא מבין שהוא לבד בשיעה שלו, בלי קולות מתחתיו, צריך להוציא עניינים החוצה. ראינו את זה בפתיחה של המושב הכנסת, עם הכותרת על אלור עזריה, עם הכותרת הנוספת על עונש מוות למחבלים, וכל הדברים האלה, כל זה מצטרף ביחד למשהו שאם ליברמן יוביל אותו בעוצמה, הוא ישיג את זה, אם הוא לא יוביל את זה בעוצמה, זה לא יקרה. כן, דנה, אנחנו באמת ממש לפני כמה שבועות ראינו כאן את ניב נחמיה, אותו פצוע מהפיגוע בסופרמרקט ביבנה, הוא ומשפחתו מתחננים שיהרסו את בית המחבל, ואת יודעת, איפשהו בגץ עומד שם בתווך, לא מאפשר לדברים האלה לקרות, והחיים שלו נהרסו. בגץ פועל על פי חוק, ואכן אם יתוקן החוק ויאפשר את זה, סביר להניח שגם בגץ יאשר את זה, ואני חושבת שבאמת ההצעה הזאת יצאה שצריכה להיבחן. מבחן התוצאה הוא לא המבחן הנכון פה לבחון האם נהרגו או נפצעו קשה. צריך גם להיזהר מפתח לאיזשהו מדרון חלקלק לפצועים קל כאלה ואחרים. אני בטוחה שיתנו לזה מענה, אבל אני חושבת שטיימינג זה פה הכל. וזה שזה יוצא עכשיו, וזה בדיוק מה שאתה אומר, זה שזה יוצא עכשיו, כשאנחנו רואים את הקואליציה הנלחמת שם בתוכה בפנים, בתוך הקרבות עם הליכוד, הרגע דיברנו על זה. אביגדור ליברמן מזהה מומנטום, והוא מנסה להכות על המומנטום הזה עכשיו. להגיד אם ההחלטה הזאת היא החלטה טובה, כנראה, לדעתי כן.
הטיימינג קצת מסריח. כן, אני מזכיר שזה אותו אביגדור ליברמן שהקציב להניע 48 שעות אחרי הטיל הראשון, זה אותו אביגדור ליברמן שאמר שהוא ינהג ביד חזקה ובזרוע נטויה, זה לא יעמוד לא במבחן בגץ אפילו, זה לא יעמוד במבחן היועץ המשפטי לממשלה. אביגדור ליברמן מנסה לקושש דברים, כמו שאמר פה אמיר, הבחור הולך למקומות, הוא מקבל מכתבים מהורים שכולים או מהורים של פצועים שליבי איתם, באמת זה מצב מאוד קשה, לא כך שר ביטחון צריך לפעול, נקודה. כן.